כן. שאלה, תן לגברת פה. אני קיבלתי SMS ברכה שלום, תוקף תעודת הזהות שבידך יפוג בעוד 15 יום על פי חוק לצורך הנפקת התעודה החדשה יש לקבוע תור מראש באחד לשכות מנהל האוכלוסין בכתובת ונתנו לי קישור. זה מה שאמרתי לך. עכשיו מה עושים? אבל לתשומת ליבך, חידוש תעודת הזהות אינו כרוך בתשלום עם הצגת התעודה שבידך, אחרת יחשב כאובדן ויהיה כרוך בתשלום. מצאים לי בו, וכאילו אני לא אהיה... תראי, בצ'ונט עשו לאנשים חיסונים בבני ברק, ואותך רוצים לאיים עלייך בתשלום על התעודת זהות. אל תחדשי את התעודת זהות, כי הם ישימו לך צ'יפ. בצ'יפ הזה הם ידעו עלייך הרבה דברים שאת לא רוצה שידעו. הם יכולים עד כדי כך לדעת מה את עושה בתוך הבית, ואני לא רוצה לפרט. אז את אומרת, זה התוכנית. כל תעודה, כל מסמך שלכם מהיום, זה כבר התחיל קודם, זה יהיה דיגיטלי כדי שישליטו בכם. אז לכן לא מחליפים את התעודת זהות, אין לי תעודת זהות. שלום. אז מה אנחנו עושים? עבודה, אין לי עבודה. זה מה שאמרתי. הם לא נותנים מאיימים, אחד רוצה להיות קצין בצה"ל, אומרים לו אתה לא מתחסן, אתה לא יכול ללכת לקורס קצינים. מחייבים את האנשים נגד החוק, שתביני. על פי חוק אסור לחייב בן אדם לחיסון, ועל פי החוק אי אפשר להגיד לו שאם אתה לא תעשה חיסון, אתה יוצא לחל"ת, אתה לא תוכל להמשיך בעבודה, זה נגד החוק. אבל מה, הם מקבלים תקציבי ענק, כל הגופים, ומשלמים הכל בשביל שיעשו את החיסונים. כי אלה שמדפיסים את הכסף, 13 העשירים האלה מדפיסים כסף בלי סוף, משלמים לראשי המדינות ולכל הפקידים ולכל התשקורת העולמית בשביל שיביאו את האג'נדה שלהם. עכשיו במדינה באוהיו מציעים $5 מיליון פרס למתחסנים, כי הפסיקו להתחסן, לא רוצים, אנשים לא מאמינים בזה. אז כדי לפתות אותם עושים הגרלה של $5 מיליון. כל מי שהתחסנו עכשיו אז ייכנסו להגרלה. בבני ברק מכרו את היהודים בשביל צ'ונט של 15 שקל. הבנת? ככה זאת. איפה היה דבר כזה? בואו תתחסנו נגד סרטן. בואו זה שכל העולם יהיה נגד מחלות לב. בואו נראה מה קרה שגעון, שפעת, קטנה, רגילה, שנתית, עונתית, הפכו אותה למגפה. מגפה, את יודעת מה זה אומר? נופלים אנשים ברחובות בכמויות, בתי חולים מפוצצים, אמבולנסים שועטים, זה מגפה. איפה מגפה? היא דעכה עכשיו, אומרים דעכה. איך המגפה דעכה? היא תקפוץ עוד מעט. אבל היא תתפרץ עוד פעם, כי יגידו שיש מוטציה דרום אפריקאית דרומית, ואחר כך יגידו שיש מצפון קרוליינה מצאו וריאנט מסתורי. אני אומר לך כבר, יש וירוס מתוכנן לשנת 2025, קוראים לו ספארס, וזה יהיה כבר החיידק, הווירוס שיהרוס את העולם באופן רציני. זה הכל תוכנן, זה עכשיו קדימון לתוכנית המסיבית. ואני אומר לך, הדבר היותר גרוע, ישללו מכם את החירות, לא רק היא, החירות האישית, אלא גם את הכלכלית. לא יהיה לכם כסף ביד, לא תוכלו לזוז בלי תעודה ירוקה או איך שיקראו לה אחר כך, וככה ישלטו, ייקחו לכם את הרכוש, שום דבר לא יישאר בידכם. כבר מפרסמים בעולם היום שלהיות ללא רכוש זה העושר הכי גדול. פרסומות, ממש ממש. אני מסכימה עם הכל, אבל מה עושים? מה עושים? חוץ מאמונה בקדוש ברוך הוא. עומדים נגד. אומרים מה שאני אומר בגדול ומפיצים את זה לרבים, ולא נותנים להם יותר לטעות. אני מפחד להיות בבת שיבואו אליי פתאום. תקשיבי, המודעות היא הניצחון. הם שולטים במודעות של אנשים דרך הכלים הגדולים שיש להם. תשקורת. הם מצנזרים איפה שמעת שחופש המידע והחופש לדבר, זכות דמוקרטית של כל האנושות, שוללים בגוגל, בוואטסאפ, בכל המקומות, שוללים ומורידים. רופא שאומר את האמת הרפואית שלו,
שוללים לו את התעודה. איפה נשמע דבר כזה? זאת אומרת, זה מזימה מתוכננת, מרושעת, נגד האנושות. והאנושות אדישה. כי האנשים קשה להם להאמין שיכולה להיות כזאת תוכנית כלל עולמית. מילא אתה יכול להגיד חבורה של נוכלים, אתה יכול להגיד שכל העולם משתתף? כן, העולם משתתף בקנוניה. אתם חושבים שמלחמות עולם, ראשונה ושנייה, הם היו ככה במקרה עצבים של איזה מנהיג וכו'? מי מימן את היטלר אתם יודעים? רוטשילד, רוקפלר, היהודים, הם מימנו אותו להרוג כמה שיותר. הכל עם מסמכים. אבל העולם טמבל, הוא לא יודע, הוא לא קורא היסטוריה, אין לו סבלנות. מי אוהב שיעורי היסטוריה? והזיכרון של האנשים קצר. ומה אמר ביבי בהתחלה? אני רוצה שלכל הילדים יהיה צ'יפ קטן כזה, כמו כזה מגדת על האוטו, וזה מצפצף. וכשיצאתי נגדו הוא הבין עכשיו מה הנזק שהוא עשה לעצמו, ואז הוא תיקן. אני שמעתי שמישהו אומר שכאילו אני אמרתי לשים צ'יפ לילדים. טמבלולו. אז ככה זה עובד. כן. יש לי משהו לספר על עצמי. כן. כבוד הרב, קודם כל אני מתרגשת שאני פה. לפני שאני כאילו עכשיו זכיתי להיות פה, אז היה תקופה שהייתי מסתגרת בבית, אוכלת גרעינים, רואה את הסרטים שלך ושל הרב פינטו, וימים על גבי ימים. עברתי הרבה מאוד דברים, אתה כמובן רואה את זה, אם זה אשפוז, אם זה אימוץ, אם זה התעללות מבני אדם, פיזית, מילולית. הייתי עוזרת של רב 3 שנים, הרב שאול אלקריב, אם שמעתם עליו. רב מדהים שממש הציל אותי, ויותר מזה עוד משהו, עברתי מוות קליני פעם, כמעט. הייתי בת, לא יודעת מתי זה היה, הייתי בדירה, והנשמה שלי כמעט יצאה מהגוף, והתעוררתי מהשינה בבעלה, וישר רצתי לרב אליהו זר. והוא נמצא בבני ברק, הוא אמר לי רק הרב אלקריב יציל אותך, והוא הציל אותי באמת. ועכשיו הייתי אצלו 3 שנים, והוא ממש עזר לי וריפא אותי ותמך בי 3 שנים. אני עוד לא יותר טוב ממה שהייתי, אבל יש השתפרות. עוד יש מה להשתפר אבל. אז אני מודה לרב שזכיתי להגיע לפה, ואיך ששמעתי את זה היום באמצע הספונג'ה, פשוט זרקתי את הדלי ובאתי לפה. יפה מאוד. כן, מה שיש לי פשוט להגיד, אם אתה יכול לברך את משפחת הטלי, משפחת ארוואס, וגם את כל הקהל הזה, הקדוש, ואנחנו מברכים אותך בהכל. מה שיש לי לספר, השם יברך את המשפחות ואת הקהל הקדוש. כן, וגם כי אני בת 30.5, תודה רבה, ומאוד רציתי להתחתן. היה לי מישהו תלמדי חצי שעה כל יום ספר שערי תשובה. לקחתי על עצמי 6 ספרים כל יום, אתה רואה את זה, ואני חוזרת בתשובה חודשיים, אבל אני לא מתגאה, כי זה לא רק להתפלל ולהיות בן אדם, מידות טובות, צניעות, כן. ובעזרת השם יזכה אותך לחופה בקרוב. תודה. כן, שאלה אחרונה, תן לבחורה שם, מאחורה. כן. שלום כבוד הרב. שלום. יש לי כמה שאלות וגם שאלה. איך אני יכולה להתחזק? יש לי גאווה מסריחה, נורא גבוהה. איך אני יכולה להתחזק בזה? כנגד הגאווה צריך ללכת לצד השני, לשפלות, מה שהזכרנו במשך ההרצאה, וצריך לעשות בזה תרגולים, דהיינו לעשות מה שאת לא חפצה לעשות, ולעשות לאנשים שאת בכלל לא רוצה לעשות, ושהם בעינייך כאילו פחותים ממך בהרבה, ולשמש, לעזור, להרים, לסעוד, כל הפעולות שרק יכולות להוריד מן הגאווה. זה תרגילים פשוטים שצריכים לעשות. דבר שני זה להתבונן. מה את כל כך כאילו מתגאה? במה?
אם משה רבנו היה האדם השלם ביותר בעולם, והוא אמר לעצמו ואנחנו מה, אז מי את? ואם אמר אברהם אבינו שבזכותו כל העולם קיים, ואנוכי עפר ואפר, אז מי את? ואם דוד המלך שמלך על כל העולם ומשיח יצא ממנו, אמר ואנוכי תולעת ולא איש, אז מה את? אז בואי תספרי לי במה את מתגאה, בשביל שאני אלמד ממך, אולי גם אני אתגאה. לא גאווה כזאת. אז איזה גאווה? אני, למשל, אמא שלי, שבת זה קרה לי, ואמא שלי סיפרה סיפור לאחיות שלי. ואני פתאום לפני כל האחיות שלי תיקנתי אותה. כן. אמא שלי אמרה לי שזה גאווה מאוד מצליחה, ואני צריכה לתקן את זה, אני פשוט לא מצליחה. אסור להכריע את דברי האמא והאבא, ואסור לסתור את דבריהם. אבל אפשר להעיר בדרך נימוס, התורה אמרה כך וכך, אבא ילמדני, אמא תלמדני, האם זה לא כך וכך, בדרך של נימוס אפשר להגיד את אותו דבר. אבל לא שמת לב, מעתה תשימי לב. ודבר אחר, איך אני, בן אדם למשל לא רוצה ללמוד תורה. כן. אני צריכה לעודד אותו, ואם הוא החליט כבר את ההחלטה שלו, אני צריכה להכריח אותו? זה גבר או אישה? גבר, נסתם. מה לך ולא? לא, אם זה קרוב משפחה שלי. הבנתי. אז יש מצווה לעורר את האנשים להתקרב לתורה, אבל אם את לא מוכשרת, או שאת חושבת שהוא חסום מדי, יש תקלטות, דיסקים, שאפשר לתת לו, שישמע, שיראה. אם הוא עקשן ולא רוצה, צריך להבין מה הסיבה. אם יש לו סלידה או שנאה, או אי רצון בגלל שהוא לא רוצה להתחייב לכל מיני מצוות, או בגלל שההורים הם לחצו עליו, ובגלל זה הוא יצא נגד, תלוי מה הסיבה, זה יש אלפי סיבות. וכל אחד צריך לטפל לפי זה, את לא מוכשרת לזה, לא למדת את זה, אז לכן תנסי מה שאת יכולה, בנועם, בפרט לתת לו חומר כתוב או מוקלט, כדי שהוא יתבונן, זה הכל, להגיד לו מה תפסיד. הרי אם זה האמת אתה רק תרוויח, אם זה לא האמת לא הפסדת כלום, הפסדת חצי שעה של התבוננות. מה קרה? מה, החיים שלך לא שווים השקעה של שעה? להתבונן, אולי אתה טועה, אולי אתה צודק, מה הבעיה? ויש, תודה רבה כבוד הרב, ויש לי עוד 3 דברים. דבר ראשון, אמרו לי לא לגזול את זמנך מהדבר הזה. אני לא שומע אותך טוב, תגבירי את ביקשו ממני לא לגזול את זמנך בדבר הזה. מה? לא לגזול את זמנך בדבר הזה, אבל לא לגזול מה? את זמנך. כן. דבר הזה, אבל בכל זאת, אני כן רוצה לנסות. אני לא יודעת איך למצוא חברת אמת, אני לא יודעת מה זה הדבר. קשה מאוד, אבל אם תמצאי, צריך לקנות אותה אפילו בכסף. זאת אומרת, להרחיף עליה אפילו מתנות שתישאר איתך. קשה למצוא, כן, נכון. הלאה. ועוד לא מוסיף יסף. זה קצת קשה לי לקחת כאילו, להבין את הדבר הזה. מי שלא מוסיף בלימוד, אז הבן אדם הזה כאילו מוותר על החיים, כי הם חיינו באורך ימינו. אז הוא יסף. כן, אבל אם למשל הוא קובע לעצמו 3 שעות ביום, וזה בדיוק הזמן הקבוע. אם זה רק מה שנותר לו אחרי שהוא עושה את כל מה שהוא מחויב מצד המציאות, לא יבואו אליו בטענה. אבל אם יש לו זמנים שהוא משתמש בהם במקום ללמוד, לבילויים מדי, או להנאות כאלה ואחרות, או לבטלה, או לשיחות כאלה ואחרות, או שיחות אסורות, או כל מיני דברים, ודאי שזה יסף. תודה רבה כבוד הרב. דבר אחרון, קרוב משפחתי, אני זוכרת שאתה דיברתי איתו בהרצאה בירושלים לפני כמה שנים, ויש לו בעיה מאוד חמורה ברגל. יש לו את המחלה, במה? ברגל. כן. יש לו את המחלה הידועה, חיים ניתאי, בן עזיתה. בירכת אותו והוא עדיין לא התרפא. קודם כל הוא חי, ברוך השם. ברוך השם. ודבר שני, בואי נברך אותו עוד פעם. מה השם? חיים ניתאי בן עזיתה. חיים? ניתאי בן עזיתה. מיטל? ניתאי. ניתן? ניתאי. ניתאי בן? עזיתה. עזיתה זה שם פרסי. עזיזה? עזיתה. עזיתה. השם ירפא אותו ברפואה שלמה בכל איבריו וגידיו מהרה,
אמן ואמן. אמן. תודה, ויש לי ברכה? איזשהו, גם בשבילי, ויש איזשהו משהו שאני יכולה לקחת על עצמי. כן, ללמוד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה במשך 90 יום רצוף. בעזרת השם יועיל לך גם לזיווג הגון. בעזרת השם. תודה רבה כבוד הרב. תודה לכל המשתתפים. כן, אני רוצה לחלק לכם קצת ספרים ודברים טובים. מה שמה? רחל איילה בת ברכה חדווה, השם יזכה אותו לכל טובה וברכה. דוקטור ראשית מותר שלמה, יצא מגדרו לא נקבר, הצעתו לכל חובש מסכה, אני מטומטם כתוב על מדבקה, כשם שגדר לא תמנע יתושים, המסכה מחוררת מכניסה וירוסים, מה נעשה לעיניים חשופות, האם לא צריך גם אותם לחסות? אתה מרגיש מחנק וגם נענק, אל תדאג, ביבי דיקי ייתן מענק, כחמור צייתן אחר יום עבודה, מקבל חציר ותבן אך לא במסעדה.